שלום, במוקד פרשת השבוע עומד סיפור המרגלים. המרגלים כידוע חזרו מפעולת הריגול, דיווחו רעה על הארץ, והדבר הזה יצר בעצם מהומה גדולה עד כדי כך שעם ישראל רצה לשוב מצרימה. כתוצאה מכך היה עונש מאוד כבד הן על המרגלים והן על העם כולו. חז"ל שהתייחסו לסיפור המרגלים בכמה מקומות דיברו על המילה עיצה, עצת המרגלים. למשל, על הפסוק שבו משה מחליף את שמו של יהושע, הוא אומר המדרש, ורש"י מביא אותו על אתר, שמשה ביקש רחמים על יהושע, והחליף לו את השם ליהושע, יא יושיעך מעצת המרגלים. או למשל, על המעשה של כלב שהלך לפי המדרש לבדו לחברון, אומר המדרש שפירש כלב מעצת המרגלים. הבן איש חי שואל, מה המשמעות של המונח עיצה? מדוע חז"ל נצמדו למונח הזה? הרי המונח הטבעי יותר הוא חטא, חטא המרגלים, או מעין מונחים מן השדה הסמנטי הזה, עבירה, פשע, אבל הדבר הטבעי הוא לומר שהם חטאו. מה פירוש המילה עצת המרגלים? ושאלה נוספת שמטרידה את הבן איש חי היא, מדוע כבר מראש כולם יודעים שזה עומד לקרות והדבר לא נעצר? הרי אם משה כבר קורא לו יהושע משום שהוא רוצה לטמון בשם תפילה, יא יושיעך מעצת המרגלים, אז הוא כבר יודע שהמרגלים יעשו מה שיעשו. ואם כלב, עוד בהליכתו לחברון, עוד לפני חזרתו אל המחנה, כבר פורש מעצת המרגלים, הרי שהוא כבר יודע מה הם יאמרו, מה המשמעות של הדבר הזה. בן איש חי טוען שיש שני מימדים בתוך התהליך של עשיית חטא. יש את החטא עצמו, ולדבר הזה נהוג לקרוא חטא או עבירה. ויש את העיצה. עיצה היא התשתית הנפשית, הפסיכולוגית, הרוחנית, שעליה צומח החטא. העיצה לפעמים אפילו מתחפשת לדבר חיובי. היא לאו דווקא דבר שלילי. היא לפעמים נייטרלית, ולפעמים אפילו יש לה, היא באצטלה של מעשה חשוב, אפילו מעשה של מצווה. ולכן עיצה היא דבר מבלבל. חטא הוא דבר ניכר. לדבר דיבה על ארץ ישראל זה חטא. אבל הייתה פה עיצה שבלבלה את כולם. מה העיצה? פה אומר הבן איש חי דבר מעניין. הוא אומר שהמרגלים ידעו שעם ישראל ירצה להיכנס לארץ, והם חשו שזה יהיה מובן מאליו, שזה יהיה סתמי, שעם ישראל, הם יבואו, יגידו שהארץ יפה, ועם ישראל יגיד מצוין, להיכנס לארץ. המרגלים רצו ליצור מה שאנחנו נוהגים לקרוא אתגר. הם ביקשו לדבר דיבה על הארץ כדי שעם ישראל יתגבר על הטענה הזו של המרגלים וירצה בכל כוחו להיכנס אל הארץ. האמירה הזו, שהיא כמובן דרש ולא פשט, תומן בחובה אמירה מאוד מעניינת. כלומר, המרגלים בעצם ביקשו לומר משהו שלילי על הארץ כדי שעם ישראל יצהיר בריש גלי, באופן מאוד ברור, שהוא מעוניין בארץ ישראל, למרות שיש קולות של המרגלים, שנראה מהם שאולי הארץ קשה מדי ויהיה מסובך לכבוש אותה, בכל אופן הם רוצים להיצמד לתוכנית האלוהית, ובכל אופן הם רוצים להיכנס לארץ ישראל. ומתוך כך הם ייכנסו לארץ בתוך מעשה של גבורה וכבוד, ויזכו לשכר גדול. הדרשה הזו אומרת משהו על החיים, עלינו. הרבה פעמים אנשים, כשהדבר נראה להם קל מדי, הוא לא נתפס, הוא לא נחשב. אנשים זקוקים הרבה פעמים, ממציאים אתגרים, ממציאים קושי, ממציאים סיבוך, כדי שהם יוכלו להתגבר עליו, ואז לזכות בדבר באמת. לפעמים כשמשהו בא בקלות, בני אדם מרגישים שזה עבר לידם, שהם לא באמת התאמצו, אולי אפילו שזה לא מגיע להם באמת. אבל אם הם היו צריכים להתגבר על איזשהו קושי, ולהתאמץ, אז כשהם זכו בדבר, זה שלהם, באמת הם ראויים לדבר הזה. הדבר הזה נובע הרבה פעמים מחוסר ביטחון. כשאני לא מרגיש שמשהו שייך לי, שמשהו ראוי לי, כשאני מרגיש שאני לא ראוי, אז אני צריך להמציא סיפור. אני צריך להמציא סיטואציה שבה אני אהיה ראוי לדבר. וזאת הייתה הבעיה של המרגלים. מרגלים סיבכו, לפי הבן איש חי, את כל הסיפור, משום שהם חשו שלקבל את הארץ ככה באופן טבעי, זה לא ראוי להם, זה לא מתאים להם, זה דבר שהוא במובן מסוים סתמי. ורק אם הם יתגברו על המאמץ הזה של עצת המרגלים, אז הם יזכו בארץ. אומר הבן איש חי, זאת העצה.
עצה היא לא דבר רע, יש בה היגיון רב, לכן צריך להתפלל עליה. לכן משה מחליף את שמו של יהושע ואומר, יא יושיעך, לא מחטא המרגלים, כי חטא המרגלים זה דבר ניכר, מעצת המרגלים. וכשכלב הולך לחברון, הוא פורש מעצת המרגלים. כי חטא המרגלים זה ודאי שהוא לא ירצה לעשות. אבל עצת המרגלים יש בה היגיון, ולכן היא מבלבלת ויכולה להפיל אפילו את כלב וגם את יהושע לתוך הסיפור הזה של עצה רעה שמובילה אחרי זה לחטא גדול. לזה קורא הבן איש חי ידי עבירה. ידי עבירה, הדימוי הזה הוא של סיר ככה רותח. אי אפשר לתפוס את הסיר. אבל הידיות של הסיר מאפשרות לתפוס את הסיר. לחטוא בלהוציא דיבה רעה לארץ, אומר הבן איש חי, המרגלים היו אנשים חשובים, הם לא יסכימו באמת לאחוז את הסיר הרותח הזה, את החטא הזה של לדבר רעה. מה כן מוביל אל החטא הזה? מה מאפשר אותו? ידי העבירה. זה הידיות של הסיר, שהם לא חלק מלא של הסיר, לכן הם לא חמות, ואפשר לתפוס את הידיות, ואז גם אפשר להרים את הסיר. העצה, התשתית הנפשית, שעליה יושב החטא, היא המקום שבו צריך לעשות עבודה רוחנית. אם נעשה את העבודה הרוחנית שלנו, על המצע הרוחני, הנפשי, הפסיכולוגי, שממנו יכול לצמוח החטא, שם נוכל לעשות תיקון אמיתי לעולמנו הרוחני. שבת שלום.